שלום לכולם, אני פירגר אלכסי, בעל הספורט בר ומבלי. ספורט בר ומבלי זה מוצר החדש שנותן לכם אפשרות ליהנות מהמשחקים של כדורגל, כדורסל, טניס וכו'. אנחנו נותנים לכם אפשרות להיות באווירה האירופית, שאתם יכולים לראות את המשחקים עם הקבוצות. יש לכם מבחר ענק עם הבירות, שתייה חריפה. יש לכם מבחר ענק של האוכל. במקביל אתם יכולים להמר בהימורים החוקיים של כדורגל, כדורסל, מרוצי סוסים וכו'. אתם מוזמנים ליהנות מהאווירה, לראות משחקים ולקבל הנחות.